דרמטי, לא היה כמוהו בתולדותיה של מדינת ישראל. היועץ המשפטי לממשלה מחליט להגיש כתבי אישום נגד ראש הממשלה המכהן במדינת ישראל, 3 תיקים, בתיק 1000 מרמה והפרת אמונים, בתיק 2000 מרמה והפרת אמונים, ובתיק 4000 תיק בזק. היועץ המשפטי לממשלה דוקטור מנדלבליט מעמיד את ראש הממשלה לדין באשמת שוחד, מרמה והפרת אמונים. אלו 3 תיקים משמעותיים מאוד, אלו עבירות משמעותיות מאוד, וכאמור, כזאת לא הייתה עוד ב-72 שנות קיומה של מדינת ישראל. ראש ממשלה מכהן שנגדו מוגשים 3 כתבי אישום. כן, תראה, עודד, נדמה לי שיש נתון אחד שצריכים לזכור אותו, וראש הממשלה זוכר אותו היטב. בית המשפט העליון, בתיק מפורסם של ראש עיריית נצרת עילית גמסו, בית המשפט העליון קבע שבמדינת ישראל שוחד שווה כלא. כלומר, הרשעה בשוחד שווה כלא. בית המשפט העליון אמר לא יכולה להיות משוואה אחרת. ואם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שבישראל יש 90% של הרשעה, אז מתמטיקה פשוטה שאפילו אני יודע לחשב, היא שיש 90% שאם ראש הממשלה יורשע, הוא יישלח לכלא. וזה נתון שישחק תפקיד שראש הממשלה יקבל את ההחלטות שלו, ואת אחת ההחלטות הדרמטיות ביותר שלו, האם ללכת להסדר טיעון שיחסוך לו גם את המאבק המשפטי ואת הסיכון המשמעותי לסיים את הקריירה הציבורית שלו, כפי שסיים אותה אהוד אולמרט, באגף 10 בחלם מעשיהו. אמנון, התגובה שלך לאחת. תראה, אני לא מיטיב לראות כל כך רחוק, אני קצת קצר רואי, לכן אני לא יכול להגיע עד לשם. אני מניח שנתניהו יעשה מאמץ על לקבל חסינות, ואני לא מוציא את זה מכלל אפשרות שהוא מסוגל להצליח בזה, כי זה כבר תלוי קונסטלציה פוליטית, ועמדה, למשל, של מפלגת ישראל ביתנו ושל חברי כנסת ערבים. לאחר מכן, אם לא יעלה בידו, נדמה לי שעומדת בפניו גם האפשרות של עסקת, של הסדר טיעון. אבל אתה אומר ערב דרמטי, אנחנו בדיוק את זה חזינו, את זה צפינו לאורך כל הדרך. נדמה לי שכתב החשדות הופך לכתב אישום בדיוק כפי שאמרנו, ונדמה לי, אני עוד לא ראינו את החומר, שיש שם דילון מסוים במערך העובדתי בתיק 4000. במערך העובדתי, אבל כאמור, לא בסעיף האישום. כן, ראש הממשלה לא עומד לדין בתיק הזה לבד, יש לו שותפים לעבירות לכאורה, ואנחנו יכולים להוסיף שגם שאול אלוביץ' ואיריס אלוביץ', ככה היועץ המשפטי לממשלה החליט, להאשים אותם במתן שוחד. תראה, אנחנו צריכים ללכת לשיטתו של בנימין נתניהו. כשיצאנו לדרך הוא אמר לא יהיה כלום כי אין כלום, ואחר כך דיבר על זה שרודפים אותו, ואחר כך אמר הכל יקרוס. לא מעט חוזרים אל האפיון שלו. בשורה התחתונה זה לא קרס, ואנחנו נמצאים בנקודה באמת חסרת תקדים מעבר לפלונטר הפוליטי, שבה מדינת ישראל אומרת לאיש שעומד בראשה, אתה חשוד, סליחה, אתה נאשם בעבירות חמורות, החמורות ביותר בספר החוקים, כשמדובר בשלטון תקין, וצריך להבין, יושב האדם בבית ואומר, ראש הממשלה שלי נאשם כאן בכך שהוא בעצם העדיף את האינטרסים שלו על פני האינטרסים שלנו. במקרה אחד זה עלה לנו בכיס שלנו בתיק של בזק, במקרים אחרים אנחנו לא יודעים באיזה שיקול דעת, וזה דבר שאני חושבת, לפני שרצים קדימה לתסריטים, צריך לעצור שנייה ולהבין את האירוע הזה. בבקשה, נו. תראה, צריך פה להבין דבר אחד. אמר מר נתניהו ואנשיו ונושאי דברו, סיקור חיובי לא יכול להיות שוחד. את הדבר הזה צריך לשים פה ממש על דיוקו, ואגיד לך כך. תראה, כבר בתיק של אורי עמית זכרו לברכה, ראש עיריית רמת גן, מעשה שהיה כך היה. חברת דן רצתה לקבל איזה חניון, הוא אמר להם יש מקומון, תשקיעו במקומון הזה, הם השקיעו $5,000 כדי שיעשה סיקור חיובי. יש את תוכלי לקרוא את כתב האישום? רגע, והוחלט שזה מהווה שוחד. ההחלטה הזאת התקבלה גם במחוזי וגם פה-1 בעליון. לכן תניח מרגע זה, גם ברוורס, לאלה שאומרים שסיקור חיובי לא יכול להיות שוחד, יכול גם יכול להיות. עכשיו תראה, יושבים פה סביב השולחן כולם עמיתים שלי. אני יודע שאיש מהם לא נתן שוחד ולא לקח שוחד. אבל יש מומחה אחד למתן שוחד, זה המשחד של סימנס. והוא אמר, אני מומחה לתדלוק. אחד, אני מתדלק עם נשים, אחד עם אגו, אחד עם כסף, אחד עם כבוד.